בבקשה שקט במליאה. בבקשה. אדוני היושב ראש, אני רוצה לפתוח בהבעת צער עמוק למשפחת נחום מאקו על מותה של ביתם ספיר. עם ישראל כולו משתתף בצער הזה. ואדוני היושב ראש, אני מבקש גם שוב להשתתף בצערך על פטירתה של אחותך. תודה רבה. ושמחים לראותך כאן שוב איתנו. חברי הכנסת, שנת הלימודים מתקרבת לסיומה. המורים שוקדים על גיליונות הציונים של התלמידים. התעודות תחולקנה בעוד כמה ימים. אבל יש מי שכבר הזדרז לחלק לעצמו ציונים. הוא עשה זאת ביד נדיבה, בהערכה עצמית מופלגת. חבר הכנסת טיבי, ובניתוק מרשים מן המציאות. הבנתי. חבר הכנסת טיבי, בבקשה שב. חבר הכנסת טיבי, בבקשה שב. תודה. חבר הכנסת טיבי, קריאה ראשונה, זה לא מכובד. תודה. בבקשה שב. בבקשה. יש מי שכבר הזדרז לחלק לעצמו ציונים, ועושה זאת בהערכה עצמית מופלגת, קוראים לזה אף על עצמו, ועושה זאת בניתוק מרשים מן המציאות. נפתלי בנט אמר אתמול, ציטוט, נדמה לי שכל מי שישר עם עצמו יודע שזו ממשלה מהטובות שידעה המדינה. איזו בדיחה. בסביבת בנט, בלשכת ראש הממשלה, בדיוק כמו ברשימת ימינה בכנסת, בלשכת בנט, כמו ברשימת ימינה לכנסת, כולם עוזבים בזה אחר זה. הם כנראה לא יכולים להכיל את כל הטוב הזה שבנט מדבר עליו. זה קשה להם. ובכלל, תראו מי שמדבר על יושר, מי שהפר את כל ההתחייבויות וההבטחות שלו לציבור, מי שפילס את דרכו בנוכלות אין קץ לכיסא ראש הממשלה. להגיד שזאת אחת מהממשלות הטובות בתולדות ישראל? אני חושב שבוחן המציאות של בנט, בלשון המעטה, לוקה בחסר. זה כנראה קורה כי בנט לא בא באמת במגע עם הציבור. לי יש פריבילגיה היום, אני לא יודע כמה זמן זה יחזיק מעמד, אבל יש לי פריבילגיה, כל יום צועד כמה קילומטרים, ותוך כדי הקילומטרים האלה חברת הכנסת שיר, חברת הכנסת שיר, קריאה ראשונה. אבל בנט, בנט הוא לא רוצה את שיר. אבל בנט, אם אין ציפור שיר, תן לה לב. לא, לא, לא. זה כנראה, ממש ככה. זה כנראה קורה כי בנט לא בא באמת, כמוני וכמוכן, בניגוד לנו, במגע עם הציבור, הוא לא יוצא החוצה. הוא לא יכול לצאת החוצה. הוא לא פוגש אנשים ברחוב. אתם יודעים מה? הוא לא רואה ממטר את אזרחי ישראל. אבל אם הוא היה עושה כל זאת, הוא היה לומד על רחשי הלב האמיתיים של תושבי המדינה. בעבורם, הממשלה הזאת, שהוא מתאר כממשלה נפלאה מן הטובות שהיו במדינה, עבורם הממשלה הזאת גרועה, לא לגיטימית, לא רלוונטית. היא מוחזקת בחוטים דקים של סחטנות ופרוטקשן, מפרפרת פרפורי גסיסה, מתבזה כל יום מחדש, מוכיחה שאין תחתית. אני אומר לכם, אין תחתית, אבל כי כל פעם אתה חושב שהם הגיעו לתחתית, זהו, לא יהיה יותר נמוך. ירדתם נמוך השבוע, בשבוע הבא תרדו עוד יותר נמוך. ים המלח, אני אומר לכם, ים המלח הוא האברסט של הממשלה הזאת. כל הזמן יורדים.
עוד ועוד. שמעתי את קץ מספיק. שמעתי אתמול. אני מציע, אדוני היושב ראש, חבר הכנסת אזולאי, אתם מפריעים ליושב ראש האופוזיציה. אדוני היושב ראש, אף אחד לא מפריע לי, פרפורי הגסיסה של הקואליציה לא מפריעים לי, הם ביטויים של חמלה. מבחינתי זה חמלה לשמוע אותם, לשמוע גם את ראש הממשלה, חמלה. שמעתי אתמול את בנט גם אומר שהוא נלחם למען המדינה שלנו. בנט, אתה לא נלחם למען המדינה שלנו, אתה נלחם למען הכיסא שלך, ורק למען הכיסא. אם היית נלחם למען המדינה, לא היית מוסר את השליטה במדינה למנסור אבס ולאחים המוסלמים. אם היית נלחם למען המדינה, לא היית נותן שישרפו את דגל ישראל בהר הבית. אם היית נלחם למען המדינה, לא היית מאפשר מצב שבו אזרחי ישראל חוששים ללכת ברחובות, חוששים להניף את דגלי ישראל בירושלים בשעה של דגלי אש"ף וחמאס מונפים בחוצות ערי ישראל. חברת הכנסת פרידמן, קריאה ראשונה. חבר הכנסת כץ, מספיק, קריאה ראשונה. אם היית נלחם ופועל ועושה למען המדינה, היית עושה משהו נגד האינפלציה המשתוללת ונגד יוקר המחיה שמאמיר בלא הרף. כל אזרח ישראלי מרגיש זאת בכיס, כשהוא קונה בסופר, כשהוא ממלא דלק, כשהוא משלם את חשבון החשמל, כשהוא לוקח משכנתה, כשהוא שוכר דירה. אבל כיוון שאתם, בנט, לפיד ועבאס, כיוון שאתם לא נלחמים למען המדינה שלנו, אלא רק למען ההישרדות שלכם, אזרחי ישראל בצדק מרגישים שהם מופקרים לגורלם. וזה קורה, מה שכאן קורה, הזינוק האדיר הזה, וחוסר הפעולה, חוסר פעולה כלשהי, זה פשוט מדהים. אנשים שמתיימרים להיות מנהיגים, נותנים לנו כאן הרצאות של מדריכים בבני עקיבא, מה זה מנהיגות, מה זה אומץ לב, מה זה היסטוריה יהודית, זה מביך, אבל לא חשוב. האנשים האלה, חבר הכנסת קאץ, שנייה. אתם באשמתכם, הכל עולה, הכל מתייקר. תוך פחות משנה זינקו מחירי הדלק ב-25%, מחירי החשמל זינקו בלמעלה מ-200 שקל תוספת. תוספת 200 שקל כל חודש לכל משפחה. מחירי המזון זינקו. היום כדי לקנות קילו פירות, אני אומר לכם, היום כדי לקנות קילו פירות צריך משכנתה, אבל גם המשכנתה עולה, כל עולה. אבל במקום לטפל במשבר העצום הזה, במקום להוריד מחירים, להפחית מיסים, אתם מעלים מחירים ומטילים עוד מיסים. אבל את הכסף אתם מייעדים לא לטובת אזרחי ישראל. חבר הכנסת סובה, קריאה ראשונה. שאתם גובים, אתם מייעדים לא לטובת אזרחי ישראל אלא לטובת מנסור אבס והאחים המוסלמים. נתתם להם מיליארדים ואתם ממשיכים לתת להם בכל פעם שמישהו בצייץ איום שמרעיד את הכיסא שלכם. לא, אין חשש, הסחטנות עובדת גם מצד יהודים, אל תדאגו. חבר הכנסת קריב, בבקשה. הייתי עובר חבר הכנסת קריב, קריאה ראשונה. חבר הכנסת גולן, קריאה ראשונה. אתם נותנים לכל מישהו שמצייץ איום שמרעיד את הכיסא שלכם. אני אומר לכם, זה לא רק הכסף, זה גם דברים מזויים כמו הנכונות לדון על עקרית ובירם, שזה הצעד הראשון של מימוש זכות השיבה. אין גבול לנפתולי נפתלי המתפתל. תנסו
עד כמה זה קטנטן. נפתולי נפתלי המתפתל. וזה מה שקורה כאן. מתפתלים, מתפתלים, חברת הכנסת שיר, תודה. במקום להתפתל... אבוטבול, אל תעזור לי. במקום להתפתל... מה ש... תנסו להגיד זה עשר פעמים. מהר. נפתולי, נפתולי, או אפילו לי זה קשה. נפתולי, נפתלי המתפתל. זה מה שהם עושים פה כרגע. מתפתלים ומתפתלים ומתפתלים. חבר הכנסת קריב, חבר הכנסת קריב, תודה. חבר הכנסת אשר, תודה. בבקשה. מה שהייתם צריכים לעשות במקום נפתולי, נפתלי המתפתל, מתחילים... You get the hang of it, כן? מה שהייתם צריכים לעשות, מה שהייתם צריכים לעשות, זה לקחת את הרווחים שהושגו בזכות החלקלה החזקה שאנחנו בנינו כאן, ולהשתמש ברווחים הללו לבלום את עליית המחירים הדרסטית. אגב, הכלכלה הזאת, הכלכלה הזאת כוללת את 60 המיליארד תקבולי הגז שאתם התנגדתם לזה. ויובל, אני שוב מברך את המאמץ המשותף שאנחנו עשינו יחד עם החברים כאן כדי להביא את זה. בזה הם מתברכים, על זה הם יושבים, לא עשו כלום. במדינת ישראל צפויה לסיים את 2022 עם למעלה מ-50 מיליארד שח עודבי מס מעל התחזיות. בטח זה בא בגלל בנט, לא עשו כלום. הייתם יכולים וחייבים להוריד את מחירי הדלק ולבלום את גל עליית המחירים. חבר הכנסת קריב, תודה רבה. חבר הכנסת אבל את הכסף הזה, את הכסף הזה לקחתם ונתתם אותו לח"כים נורווגים, לסחטנים פוליטיים, לתומכי טרור, לשוללי הציונות. בזבזתם 50 מיליון ש"ח על פרויקט מיוחד. שקט. 50 מיליון ש"ח לשיפוץ ביתו הפרטי של בנט ברעננה, 50 מיליון, ככה, מה הבעיה? ונתתם 50 מיליארד לאחים המוסלמים, וחילקתם מאות מיליונים לטיבי וזועבי, וגם לכל חק יהודי שיאיים עליכם. אתם עושים את זה, אמרתי, ברוחב לב, בחפץ לב, כי כל מה שמעניין אתכם זה הכיסא שלכם. זאת ממשלה של צ'ק פתוח. ואיך אתם מתרצים את אוזלת היד הנפשעת שלכם? אתם אומרים, חבל, היום הקשבתי לבן, אתה יודע, אני מקשיב לנאומים שלו, הם מדהימים, פשוט מדהימים, זה לא יומן. זה שבלונה אחרי שבלונה אחרי שבלונה, אבל חשבתי, לפחות שיוסיף היום את המשפט שאני שומע כל הזמן על ידי הסנגורים של הממשלה. זאת לא אשמתנו, זה משבר עולמי. אני רוצה להגיד לכם, משברים תמיד היו ותמיד יהיו. אבל זה לא תירוץ למכירת החיסול של המדינה. לי אתם לא יכולים למכור את הסיפור על משבר עולמי. כשיש משבר כלכלי עולמי, או כל משבר עולמי, זה מחייב פעולה עוד יותר נמרצת, עוד יותר אחראית, עוד יותר יוזמת, כדי להוציא אותנו מהמשבר. זה מה שאני וחבריי עשינו במשברים קודמים. ב-2003 שטפה אותנו סערה כלכלית עולמית. נקטנו צעדים מתבקשים והוצאנו את ישראל מהמשבר. מה זה הוצאנו מהמשבר? 5% צמיחה לעשור לאחר מכן, כשהיינו כבר בהתכווצות של התל"ג. כך קרה גם ב-2009 עם משבר הסאב-פריים החמור ששטף את כל העולם. גם אז החזרנו את כלכלת ישראל למסלול של שיקום וצמיחה חסר תקדים. ועכשיו עשינו זאת פעם שלישית ב-2020, בעיצומו של משבר שלא ידענו כמותו, משבר שהוא גם בריאותי וגם כלכלי, משבר הקורונה. הבאנו מיליוני חיסונים לישראל, הוצאנו את ישראל ראשונה בעולם מן המשבר, הן הבריאותי והן הכלכלי. והיום, היום אתם מתפארים בהישגים שלנו. אגב, אגב, אתם עושים זאת. חבר הכנסת קריב, אתה בשתי קריאות לפני הוצאה. חבר הכנסת סובה, אתה בשתי קריאות לפני הוצאה. חבר הכנסת סובה, הבנו, תודה. חבר הכנסת סובה, קריאה שנייה, מספיק. אל תעזרו לי, בבקשה. כיוון שאין דרך לצאת מנפתולי נפתלי המתפתל, אלא בניסיון מפותל
לגנוב קרדיט, ובנט הוא אחד מגונבי הקרדיטים הגדולים שידע מדידתנו, ואולי בזמן החדש. אז הם עושים זאת, הם עושים זאת גם בתחומים אחרים. ראיתי, בנט, שפרסמת נתונים על המצב הביטחוני בדרום בשנה האחרונה. הוא גם עשה את זה עכשיו. איך הושג השקט הזה בדרום? הוא הושג בזכות המכה המוחצת שהנחתנו על חמאס במבצע שומר החומות. פגענו קשות בתשתיות הטרור. חיסלנו מחבלים בכירים. חברת הכנסת שיר, תודה. חברת הכנסת בן ארי, תודה. ואתם... חברת הכנסת שיר. חברת הכנסת שיר, מספיק. את בקריאה שנייה, אני פשוט הוציא אותה. הציפור שר שוב. ואתם... ואתם... תנו לשיר, כן. ואתם חבורת הטרמפיסטים, גונבי הקרדיט, מנחסים לעצמכם בלי בושה את ההישגים שלנו, הן הכלכליים והן הביטחוניים, וגם כמה מדינים נוסעים, טסים, נהנים, אתם יודעים איפה. אתם לא עושים כלום, כי אתם לא שווים כלום. שמעתי אתכם ממש כך, אתם לא שווים כלום. כן. שמעתי אתכם מדברים אותך על מכונת השקרים שמופעלת נגדכם, על ביקורת אותנטית, שאם היית יוצא לרחוב היית שומע, זה לא מכונה, זה אנשים, בשר ודם, אזרחים שכואב להם, שאומרים, לקחו מאיתנו את המדינה, לקחו מאיתנו את הביטחון, לקחו מאיתנו את הכבוד, לקחו מאיתנו את הדגל. לקחתם הכל. מכונת שקרים זה מה שאתם עושים. ואני חייב להגיד לכם, צא החוצה. קודם כל, תפסיק לזלזל ככה באזרחים. תפסיק לזלזל ככה באנשים, ותתחיל לשמוע מה שהם אומרים. אתה אמרת גם... אתה יודע, אני מקשיב למה שאתה אומר. בבחירות, בניגוד לך כנראה, אני עם אוזן קצת יותר רגישה. בבחירות האחרונות, ב-2021, אתה אמרת את הדבר הבא. אחרי ששיבחת כאן את מנסור אבס, מנסור אבס כאיש שכל כולו מחויבתו לשלום ולהתפייסות עם ישראל, אתה אמרת... מנסור אבס עצמו הלך לבקר מחבלים רוצחים בכלא. הם רצו חיילים בליל הקלשונים. איך ראש הממשלה לא מתבייש לחבק אדם שחיבק וביקר מחבלים? עזוב שלא חיבקתי אותו, עזוב שכל הבלופים כאילו הצענו לו ממשלה ולשתף בקואליציה כמו שאתם עושים, עזוב את כל זה. אני אומר רק דבר אחד, אין לך בושה ואין לך גם ברירה. אתה תלוי בו. אתה מסרת, מילא אתה תלוי בו, הממשלה תלויה בו, באחים המוסלמים, תקרא את הצ'רטר שלהם, תקרא מה הם אומרים על מדינת ישראל. אתה העברת את השליטה בממשלת ישראל ובהיקפים במדינת ישראל לאחים המוסלמים ולמועצת השורה. תתבייש לך. ובכן, חברי הכנסת... חבר הכנסת גולן, תודה. חבר הכנסת גולן... אבוטבול, חבר הכנסת כהן, חבר הכנסת אבוטבול, חבר הכנסת אוחנה, די. חבר הכנסת אבוטבול, חבר הכנסת טאו, מספיק. בבקשה. אדוני היושב ראש, אני רואה בצער, בצער, בבקשה. אדוני היושב ראש, התחלתי לומר שאני רואה בצער, אפילו בחמלה, את הספסלים הריקים של הקואליציה. קשה. הם יודעים שזה מתקרב, הם יודעים שהסוף בא, הם נוטשים זה אחר זה את הספידה הטובעת. אבל את מפריעה ליושב ראש מפלגתך. כי כולם רואים את האמת. ממשלת הסחיטה והפרוטקשן שלכם מתפוררת. היא קורסת על הראש של כולנו.
ימיה ספורים. גם אם תנסו להמשיך לקנות זמן ולעסוק בתרגילי הישרדות מעוררי סלידה, ימיה ספורים. אני חייב להגיד לכם שבמצב הזה, כשאדם תובע, בתור אדם שכמעט טבע בתעלת סואץ, בקרב אש, אני יכול להגיד לך שאתה תובע ואתה מתחיל לרדת למצולות ואתה מנסה להגיע חזרה לפני המים כדי לקחת אוויר לנשימה, אתה מוכן לתפוס כל דבר, ואתה מוכן כנראה לעשות גם כל דבר. וכנראה זה מה שבנט עושה. אחד הדברים שהוא עשה זה לפרסם עוד חוברת ביזרית, השלישית בטרילוגיה, תוכנית סינגפור, איך לנצח מגפה. לא חשוב, אבל הוא פרסם. ובפנייה הזאת שהיא ממש, אני חייב להגיד לכם, ביזרית, זה נכון, אבל זה מה שאפשר לצפות מאדם תובע, הוא אומר, הוא פונה לרוב הציוני הדומם. הרוב הציוני לא דומם, בנט. הוא זועק דבר אחד, הוא אומר, לך, צא החוצה, לך, לך תסתובב בארץ, דבר עם האנשים, הם יגידו לך, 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 לך. ולכן אני מביא בפניכם היום את דרישתם, יותר מזה, את זעקתם של המוני אזרחי ישראל, לכו הביתה, חלק כבר הלך כאן נראה, לכו הביתה כדי שאנחנו נחזיר את ישראל למעמד שהיא ראויה לה. לכו הביתה כדי שנקים ממשלה חזקה ויציבה, ממשלה אחראית שתחזיר את הביטחון האישי, שתפחית מחירים, שתוריד מיסים, שתחזק את הכבוד הלאומי, שתדאג לכל אזרחי ישראל. ודבר אחרון, בשבת הקרובה אנחנו נקרא בתורה את סיפור המרגלים בפרשת לך לך. המסר שלנו שריר וקיים כבר אלפי שנים. עלה נעלה כי יכול נוכל לה. נעלה ונצליח, ובעזרת השם נוכל יחד לכל אתגר. תודה רבה. תודה רבה. אני מבקש, נו באמת, כמה אפשר לבקש לא למחוא כפיים?